ולוגמס יום 28. תראו מי איתי, אדידס, שמשחקת לה בפצפצים כל הזמן. את ראית בפיג'מות שעודד פז מת על פצפצים? כן. האמת שגם אני. בשתי. כאילו, אם מישהו משחק בפצפצים, זה לא מעצבן אותי. לא. זה מספק אותי. אם את היית עושה, אני הייתי משתגעת. באמת? אבל שאני עושה, לא אכפת לי. איזה רעש שבן אדם עושה ממש מעצבן אתכם. אני, אם מישהו, נגיד, עושה כזה עם העת ככה, כזה קליקים. לא, זה משגעתי. נכון. אבל כשאני עושה, אין לי בעיה. האמת שמלא אמרו לי, מה, איך תעשי צמות עם שיער קצר? הכל אפשרי. לגמרי. אז עכשיו הולך להיות לי תוספות בשיער. תנחשו איזה צבע אנחנו עכשיו עושים בצמות. רמז, זה לא צפוי בכלל. כאילו, רוב הסיכויים שלא תעלו על זה. מה, איזה צבעים, מה זה יפים? אני מה זה אוהבת אומברה? יואו, זה מטורף. בואו נראה אם הצלחתם לנחש. טן, טן, טן. צבעוני, כמובן. אני מתלבשת בין הצבעוני הזה לבין הצבעוני הזה. לא שזה כזה קריטי, כן? זה ליטרלי אותו דבר, פשוט הצבעים הפוכים. אגב, תסרוק את זה לכבוד הנוביגוד שקרב ובא השנה החדשה. ניקיטה החליט בסוף שהולכים על זה ולא על הצבעוני השני, למרות שזה לא באמת משנה, אבל אני לא החליטית בעליל. בשבילי הכל לא נראה אותו דבר, למרות שזה ליטרלי אותו דבר. יש לי קטעים כאלה, נכון? כזה. איזה תמונה יותר יפה? זאת או זאת? ואת אומרת לה, מה? זה ליטרלי אותו דבר. לא, זה פוזה שונה. כאן עשיתי ככה, וכאן עשיתי ככה. אני כזאת בקיצור. אני גם מאלה שלא אכפת להם, אני פשוט צילמת אותי, תעלי, לא אכפת לי. לא אכפת לי שתעלי, אבל אני כן כזה שמה לב להבדל. שאני עם חברות שלי ואנחנו מצטלמות, אז הן צריכות כאילו 17 תמונות, ואני מספיק לטייק הראשון. גם אני בול ככה, כן, לא אכפת לי. כאילו סטורי כזה וזה, תעלי, מה אכפת לי? כן, כן, ממש ככה. כאילו גם אם בדיוק לא יודעת מה, יצאתי מכוער, ממש לא אכפת לי. מצידי כאילו תתייגי אותי ואני אשתף בסטורי. אז זה מה שאני עושה. גוטי, אני תמיד אומרת להם, מה אכפת לי שלא יצאתי יפה? זה כולה סטורי, זה 24 שעות ודי. כן, לא, גם תכלס, כאילו, אף אחד לא באמת אכפת לו. אף אחד לא מתעמק. ראינו סטורי של כמה חברים, איזה יופי, ביי. זה כמו נגיד שאת הולכת ליום הראשון בבית ספר, ואת בטוחה שכולם יסתכלו על מה את לובשת? נכון. ליטרלי אנשים מסתכלים על מה שהם לובשים, לא מעניין אותם שלבשת ורוד עם כחול. נכון. זה משהו שהבנתי רק אחרי כמה שנים. קיצור, תלבשו מה שבא לכם. תעשו מה שבא לכם. בדיוק. יש את השיר הזה... תעשי רק מה שאת אומרת. זה בדיוק מה ששארתי אבל. נכון, נכון. אז החלטנו שנעשה צמות מיכל, שזה משהו שעדי המציאה. זה כאילו ארבע שמתחברות לשתיים. אם אתם זוכרים את הצמות ורוד תכלת שעדי עשתה לי, היא החליטה לקרוא לזה על שמי. בחיים לא קראו על משהו על שמי. שלוש, שתיים, אחת. אני לא רואה כלום, כי אני בלי משקפיים. שנייה. אני רואה ליטרלי את המסך מטושטש כמו החיים שלי. אופלה, הנה עכשיו. יואו! יואו, זה מגניב! יואו, בנות הפאורפאף משקשקות! גם טיפה מזכיר את בילבי, כי הכתום למטה. איזה מוזר עכשיו שיער ארוך. כל החיים שלי הייתי רגילה להיות עם שיער ארוך. היה לי קשה להתרגל לשיער הקצר, ועכשיו פתאום, אומייגאד, השיער שלי ארוך! הגיע הזמן לתכשיטי שיער. אז כל זה בחרתי, הפעם נעשה את זה טיפה מוגזם כזה. קדימה, תרססי אותי. אה, זה קר! וואי! לא מספיק קר בחורף, קר בשיער. אימאלה, חבל שזה לא קיץ עכשיו. נכנסתי לפה כי פתחתי את הפה. יש איזה טעם מוזר. זה טעם מגעיל, אבל ריח טוב. כן. אז ככה זה נראה עם הסיכות, תכשיטים. וואו, איזה דיוק, איזה פסיק. מי זאת שעפה על עצמה? תשמעי, בצדק, את באמת עשית את זה טוב. בוא נראה איך ניקיטה יגיב. אני גמבה. את לא גמבה, את פלפל. סתם. צודקת. בדיחה גרועה. מוכן ניקיטה? וואו, יפה, אהבתי את הצבעים. תודה. אני בחרתי. אפשר לומר. וואי, גם הקישוטים פה יפים. תגיד את זה לעדי. עדי יפה מאוד, כל הכבוד. בכלל כל הכבוד שישבת ולא עשית כלום. תודה, אני מאוד טובה בלא לעשות כלום. אז אנחנו חשבנו על רעיון. לא, אני אימא לי, השר שלך. לא, לא, לא. אימא לי, לא, אז תקלו את הצמה הארוכה הזאת, מה זה? חברים, אני אביא מספריים ואני אגזור לה
סתם, לא. אם אי פעם תגזרי, תתרמי את זה, נכון? כן, אבל אני לא אגזור. כן, היא לא תגזור פעם, היא כאילו תגיע לגיל 120, ואתם תראו אותה עם שיער עוד יותר ארוך, זה כבר ייגע ברצפה. תמיד אותו אורך. באמת? כאילו זה, כשאני גוזרת צוות, אז זה משלים את עצמו, אבל זה מגיע לאורך מסוים. לצורך העניין, אני גזרתי קצוות עד לפה, אז זה חוזר בדיוק עד לפה, וזהו, זה לא גדל יותר. וואו. אז האמת שעדי לא מאפרת, אבל שאלתי אותה, את רוצה לאפר אותי? והיא אמרה, כן, אני דווקא טובה בזה. אני כזה, אוקיי. אז היא תעשה לי מפה, חברים. את רוצה גם לבחור לי את הלבוש? האמת שכבר עשיתי ולוגמס כזה, אם ראיתם, אני אשים לכם קישור של הלפני ואחרי שאביתר עשה לי. תבחרי איזה איפור שאת רוצה לאפר אותי. מה צמה בדרך? אני אומרת מה שבא לך. אני לא הולכת להחליט היום על שום דבר. מתחילות להתאפר. תעשי לי גלו-אפ, מאמי. אני שמה כזה. כמו הביוטריות של פעם. כמוני. פתאום אנשים יבקשו ממך גם שתאפרי אותם. בדוק. איך תמיד שאני מתאפרת, אני עושה פרצופים מוזרים. תצמיני. והיום במזרי חיפור. היי בנות, אז אתן שמות טיפה פה, ואז אתן מצלשתשות. בבקשה, בדיוק ככה. אנחנו אכלנו עכשיו ממרח שום, ויש לי ריח חזק של שום מהפה. אולי גם לי. אז כאילו, מה זה לא נעים לי שתריכי? נכון, גם את אכלת. אז נסריח אחת את השנייה. איפה למדתי פור? לבד. אני ליטרלי למדתי מסרטונים ביוטיוב. זה מטורף כמה אפשר ללמוד מיוטיוב. וואו, עכשיו אני זוהרת. יואו, אני מסנברת כמו השמש. איך אני אוהבת שמאפרים אותי? באמת, אני כאילו אוהבת שנוגעים לי בפנים, בשיער. מה שכן, אני שונאת שנוגעים לי בכפות רגליים. הגענו לחלק הכי קריטי. אייליינר. זה אומר שעכשיו אסור לי לזוז. נכון. בהצלחה. נראה לי הפעם האחרונה. אוקיי, אני לא אדבר. תעשי אה. ממש כמו רופא שיניים. תעשי. אוקיי, סיימנו. גורל, וואו. וואי, זה יפה. יואו, תקשיבי, אני כל כך הרבה זמן לא הייתי עם אייליינר. יואו, אני לא מזהה את עצמי עם אייליינר. איזה גלו, כל הפנים שלי. אל תסתכלו. סתם. ובוא נחליף מפיג'אמה לבגדים. ליטרלי, קחי מה שבא לך. היום אני בובת הברץ של עדי. אז עדי בחרה לי את הבגדים, ועכשיו אני אעשה לכם טרנזישן, 3-4, ו... וואו, ליטרלי הפכת אותי לבובת ברץ. מוכנה? כן. טן טן טן. וואו. וואי, הג'ינסי שווה לי חצצה. תודה. האמת שהיה קשה לי טיפה לסגור אותו. בסדר, עכשיו אכלנו. כן, נכון. וואי, תמיד שאני מסיימת לאכול, אני פותחת כפתור ולא אכפת לי מכלום. בוא נראה מה ניקיטה חושב. וזה המראה הסופי. וואו. אני ברץ. אני לא יודע מי זה. כאילו... מה המאפיינים של ברץ, אבל את מאוד יפה. תודה. אגב, תראה להם את הרקע של המחשב שלך. חברי... מה? כן, החלפתי, זה לא היה שם, לא היה טוב. מה? אתה מאכזיב את הוולוג. סורי. תראה לנו את הרקע שהיה לך. מי שעוקב אחריי בסטורי באינסטגרם, בטח ראית. הנה! הוא שם את BTS, ואני בכלל לא ביקשתי ממנו. פתאום אני נכנסת לחדר עבודה. אני כזה, מה? למה שמת את BTS? הוא כזה, פשוט חיפשתי משהו חורפי. כי כמו שאתם רואים, זה הפתיטה שלג יורדים. כאילו המסך מחשב זז. אז אמרתי לו שבסוף הוא יאהב אותם כמוני. יש כאן אוהבי BTS. לא, מה את עושה? לא. זה וידאו. זה כאילו זה לרוח, אבל לא לרוח. צילמתי עכשיו טיקטוקים, מוזמנים ללכת לראות, לפרגן, אם אתם רוצים או שלא. מה את עושה? אז זה החצ'קון שלי. בעצם כל הפנים זה חצ'קון אחד גדול. האמת שפה יש לי חצ'קון נראה לי. רוצים לפוצץ? סתם לא. הלוואי והייתי מבינה מה היא חושבת בראש. נכון, יש את הסאונד הזה בטיקטוק? לפעמים אני טועה, מה קורה לו בתוך הראש? זה מה שאני רוצה לדעת על עדי. בוא נגיד, אני צריכה ללמד אותה איך להיות ולוגרית. אני החזיקה את הרינג ועשינו תמונות. אני יודעת מה בלילה האחרון. מלא. שמישהו יציל אותי. אמא, בואי לקחת אותי. אז אם אתם נהנים מהוולוגים של מיכל, תירשמו לערוץ, אל תשכחו להפעיל את הפעמון, לעשות לייק. אם הגעתם עד לכאן וראיתם את כל הסרטון, תגיבו אבוקדו. בואנה, טובה. את יכולה להיות סופרית. וואי, אני בעלם שהצלחת ככה. וכמובן, תעקבו אחריי באינסטגרם. בואנה, מי זאת המשפיענית הזאת?
הזאת. מיכל תשאיר לכם גם את הטלפון שלי, ככה שתיכנסו. וגם את הכתובת של הבית שלה, אם אתם רוצים להגיע. תגיעו, תעשו צמות. בדיוק, תבואו לחדר שלה. בשבת יש לי דוכן בסינמה סיטי באר שבע, תגיעו. ואם אתם רוצים גם את המידת נעליים שלה ואת המידה 39. אל תשכחו. שלחו לי נעליים. מה המידה שלכם בנעליים? ביי. ביי ביי. ביי פלוגי. יוזבת! תתקלי אותי שחזר. פינת הוולוגמס. מי שצדקה היום. מאיה גולדין. הסרטון שהיה בפתיח הקודם זה אני רבה עם ילדה בת 3. עם מיכל הקטנה? נכון, כן. ומיכל הסנובית. זה בין הסרטונים הראשונים אי פעם שצילמתי עם הדמויות שלי. זה קרינג' ברמות. בדיעבד אני מסתכלת על זה ואני אומרת, יו, איזה פדיחה. אבל מצד שני זה גם מצחיק אותי. זה מסוג הקרינג' שאני אוהבת לראות מה חשבתי לעצמי, מאיפה האומץ? אז כאילו אני אומרת למיכל של פעם, כל הכבוד, עשית כאן משהו. ילדתי את הדמויות שלי לפני איזה 4-5 שנים. בוא נגיד הן כבר לא חיות איתנו. שנה שלמה שאני לא עושה את הדמויות. לכל התחלה יש סוף, ולכל סוף יש התחלה חדשה. אני הבנתי שאני רוצה להתחיל מההתחלה, ולא מההתחלה, אבל לשנות את התוכן, לעשות מחשב מסלול מחדש, להיפרד מהתקופה הזאת בחיים שלי, להיפרד ממיכל הקטנה, שהיא כבר לא כל כך קטנה. יום אחד תהיה לנו מיכל קטנה, וניקיטה קטן. אולי, לא יודעת מה יהיה לנו, בן, בת. מה שבטוח, מיכל סנובית לא תהיה לנו, נקווה. אולי יהיה לנו ניקיטה סנוב. ניקיטה הסנוב, תזכרו את השם. מה, זו סדרה חדשה? כן, היה סדרה כזאת בערוץ הראשי. וואי, מי שזוכר את הסדרה של מיכל הסנובי, תגידו לי. אז מקווים שיהיה לכם יום נפלא. ואל תשכחו לחייך. ביי יוש.